תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני רוצה לשתף אתכן במשהו מדהים. אתן יודעות שאני רצה כל פעם לשתף אתכן בכל דבר חדש שאני מרוצה ואוהבת על שולחן העבודה. בהתחלה כשהתחלתי לעבוד עם זה אמרתי אוקיי, כאילו בשביל הדברים האלו אני לא חייבת לקנות את זה. אבל כשגיליתי את השוס שהוא עושה משהו מדהים שאף פעם לא היה לי על שולחן העבודה, התלהבתי, והיום אני לא יכולה בלעדיו. בואו אני אגיד לכם כמה דברים, אני אשתף אתכם. מישהי שהיא מתחילה בתחום, והיא מורחת ג'ל על כל הציפורניים, היא מתחילה בזרת וממשיכה הלאה. מספיק שהלקוחה קצת לא יציבה ביד, והיא זזה כשאני מגיעה לכאן ומורחת, הג'ל כאן עלול לנזול. זה קורה בדרך כלל למישהי שהיא בתחילת הדרך, והיא עדיין לא מיומנת מספיק. היא תמיד יכולה למרוח את הזרת, לקבע אותה, להדליק את הפנס, כי זה פנס לד, לקבע אותה, ואז להמשיך לשאר האצבעות, והיד הולכת למכונה. למשל, אני רוצה לעשות קישוטים, ואני רוצה לעשות קישוט במכחול מאוד מאוד דק, לא רואים את זה כל כך בגלל התאורה, הנה אולי קצת יותר טוב, ואני מקשטת את הקמיצה בפסים בג'ל. עכשיו, אם אני לא מכניסה את זה ישר למכונה, אז הג'ל עצמו טיפה מתרחב, ופס דקיק דקיק יכול להתרחב לי. אני רוצה כרגע לקבע אותו, כי אני רוצה לעבור לאמה. אז במקום לחכות, לצייר ולהכניס את היד למכונה, אני לוחצת על הפנס, מקבעת אותו, וממשיכה לצייר על האמה, ואז כל היד נכנסת. כשעשיתי את זה אמרתי אוקיי, זה לא ביג דיל, בסדר, אפשר לוותר על הפנס הזה, כי תכלס אני עושה לה פה מכניסה ואני הולכת ליד השנייה, לא כזה יש לי פה רווח. אבל כשגיליתי את השוס שזה עושה עוד דבר מדהים, אמרתי וואו, וואו, עכשיו אני לא יכולה היום בלי הפנס הזה. מה זה אומר? כשלקוחה מגיעה אליי ונשברת לה ציפורן בצד, ונגיד זה ציפורן טבעית וזה ציפורן קצרה, במקום לקחת טיפס ולבנות לה מההתחלה, במקום לקחת תבנית ולבנות לה מההתחלה, אני יכולה לתקן את הציפורן עם ג'ל. עכשיו זה נשמע תמוע עד היום בלי הפנס, כי בוא נגיד באקריל שהייתי לוקחת מכחול, אז הייתי עומדת ממש בקצה פה, כמו שאתן רואות, והייתי לוחצת על הכדור, טיפה נותנת לו שיתייבש באוויר, לא מניחה אותו רטוב, כי אז הוא ינזל. ואז אני יכולה ללחוץ, והציפורן מתארכת, ואני מקבלת גם תיקון או גם הערכה. בג'ל אני לא יכולה לעשות את זה, אני לוקחת את הג'ל והוא נוזלי, הוא יורד למטה. אבל לא. עם פנס לד, אני יכולה לקחת את הג'ל, לסדר את זה פה, לקבע את זה כמה דקות, ומיד למכונה. ותיקנתי ציפורן, תיקנתי ציפורן בג'ל בעזרת פנס. פנס לד. נכון שזה מדהים? אני ממש ממש התלהבתי. בכלל כל מוצר חדש על השולחן, אתן יודעות את זה. רק אתן מבינות את זה. כמה אנחנו מתלהבות כשמגיעים מוצרים שעושים לנו את החיים קלים בעבודה, שמחדשים לנו. זה הכי אני אוהבת, שמחדשים לנו. אני נמצאת 15 שנה בתחום, לא כל כך אפשר לחדש לי. אני באמת מרגישה לפעמים שאני יודעת כל כך הרבה, ואני מתה, מתה לחידושים, מתה לדברים חדשים שאני לא יודעת אותם, שאני אלמד אותם. אז זה נורא כיף כשמגיע מוצר חדש והוא גם משפר לי את העבודה וגם סוג של מחיה אותי שכיף לי בעבודה שלי. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אני רוצה להראות לכם, אני העליתי באינסטגרם ככה טיזר קטן לגבי זה, כמו שראיתם בתחילת הסרטון. אני תמיד אגב מעלה באינסטגרם ישר, כי אני לא מתאפקת ואני רוצה כבר לשתף. אם אתן לא מחוברות אליי, אני מזמינה אתכן להתחבר אליי גם שם. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. טוב, אז הידיים האלו זה ידיים של תלמידה שלומדת אצלי, ואני בדיוק מראה לה איך עושים את זה, וחשבתי גם לצלם לכם סרטון. אז בוא נגיד שלקוחה חוזרת, והציפורן שלה שבורה. עכשיו, כמו שאתן יכולות לראות, כשאנחנו עושות באקריל, אז אין שום בעיה. הכדור מתייבש באוויר, ואני יכולה לתקן את הציפורן.
אוקיי, אז אני כרגע שייפתי פה את הציפורן, ובוא נגיד שהיא חזרה ככה. עכשיו, זה ציפורן טבעית, זה לא ציפורן בנויה, שאני יכולה לתקן גם באקריל. היא רוצה רק ג'ל, הלקוחה לא רוצה אקריל. אז מה שאני עושה כזה דבר, הנה אהוב ליבי, זה אהוב ליבי החדש, מה שראיתם בתחילת הסרטון, זה פנס שהוא בעצם לד. עכשיו, מה עושה לד? מייבש ג'ל. אם אני לא הייתי עובדת איתו והייתי לוקחת פה את הג'ל ומתקנת ציפורן, מן הסתם הוא היה נוזל לי. עם הפנס הזה הוא לא ינזל לי. אז בואו תראו, מלבד הקישוטים, כמו שדיברתי, שאפשר לעבוד על שניים, במקום להגיד לה להכניס את היד למכונה, בואו תראו איזה יופי אני מתקנת לציפורן עם ג'ל. אבל להיות באיקון עם הפנס, כדי שאנחנו צריכות לעבוד מאוד מהר, אז אני לוקחת ג'ל, ולא חשוב לי כרגע גם איך זה נראה, כי אחר כך אני משייפת. מה שאני צריכה לעשות זה להעמיד את הג'ל פה באוויר, דבר שלא היינו יכולות לעשות אם לא היה לי את הפנס הזה, כי הג'ל נוזל. אז אני שמה את הג'ל פה ומתחילה לשחק איתו לכיוון של הקצה החופשי, ובזריזות לוקחת את הפנס ומייבשת אותו. והנה אני מתקנת לה את הציפורן, הג'ל לא נוזל, ואפשר לתקן כל ציפורן ללקוחה. אתן רואות? הנה זה אבן. עכשיו אני אקח עוד קצת ואני אתחיל לבנות לה על כל הציפורן. אני לא אבנה כרגע, אני רק אראה לכם אחרי שיוף איזה יופי תיקנתי לה את החלק הזה. אתם גם תראו את זה בהשתקפות של הג'ל. אני שוב אשים פנס ואני יכולה לעבור לשאר הציפורניים. אני לא צריכה למהר להכניס את זה למכונה, כי במלא הציפורן הזאת אני אכניס אותה למכונה עם שאר האצבעות. ברגע ששייפתי כמה דקות, ברגע ששמתי את הפנס כמה דקות, זה התייבש. אתן רואות, זה קשה. אתן רואות? ואז אני יכולה להמשיך ולעבור ולעבוד על שאר הציפורניים. ואז אני אומרת ללקוחה להכניס את זה למכונת לד. חצי. אין מצב. אז זה ברגע ש... ברגע ש... הוצאתי את זה מהמכונה, אז אני מנטרלת, ותסתכלו. תראו איזה יופי. ומה שנשאר לי זה רק לשייף. תעשי עוד פעם על הציפורן. ענתי, את יכולה להחיק רגע את המצלמה, לא רואה שום דבר. רגע, חלי, תעשי עוד פעם על הציפורן. תעשי לנו נונו על הציפורן. כן, רגע, שנייה. ואני לוקחת מכונה רגע. עכשיו, אחרי שהראיתי לכם איך זה נראה, אני אבנה לה בצורה יותר יפה את כל הציפורן. אז אני מתחילה עם ויטה פריימר וטאק לאחר מכן, אחרי שעשיתי 10. לטאק יש הרגשה כאילו זה מים, אתן בטח יודעות את זה, אבל אני מורחת אותו כמו שאני מורחת בייס, והוא הולך למכונה. הוא בעצם נועל את כל מה שיש למטה, זה הציפורן הטבעית, לג'ל שנמצא למעלה. אתן יכולות לראות את ההשלמה. ועכשיו אני אחד את הכל, כי פה יש איזה שקע קטן, בגלל שמיליתי והגבעתי כאן את הגובה. אז זה הולך למכונה והיא חוזרת אליי, ואני מורחת לה את הסטפ 1 ג'ל בנייה. אחרי שהנחתי את החומר, משאפת טיפה, מאבקת, פט כותנה עם אלכוהול, מנקה את הכל, ותראו איזה יופי עם הטופ. טיפה תרפי, מאמי. Oh.
וזהו, זה הולך למכונה, ותיקנתי לה את הציפורן, אתן יכולות לראות פה, זה טיפה יותר בהיר, גם קיצרתי את זה קצת, עם הפנס. חסים.